רבותיי, מה כל כך מיוחד באות ד'? מכירים אנשים שיש להם בשם את האות ד'? לכם בעצמכם יש בשם את האות ד'? שימו לב כמה אנשים מיוחדים אתם. דוד, דניאל, דור, דביר, כל כך הרבה שמות עם האות ד', אבל אני רוצה להתמקד בשם דוד, כי הוא מייצג את האות ד' הכי יפה, וגם יש לו פעמיים את האות ד'. דוד המלך, מצד אחד כל החיים שלו רדיפות, רודפים אותו, מוזר הייתי לאחי ונוכרי לבני אמי, אח שלו, שאול המלך כל הזמן רודף אותו, הבן שלו רוצה להרוג אותו, שמעי בן גרה מקלל אותו, הבת שלו רבותיי נפגעת, אמנון ותמר, כל הסיפור שם, רבותיי, כל החיים של דוד סבל. אבל מצד שני, דוד הוא מלך. דוד זוכה להיות רגל רביעית במרכבה. כמה אהוב דוד לפני הקדוש ברוך הוא. מה זה דלת? מה זה דוד? רבותיי, דלת זה מצד אחד דלות ומצד אחד דליה. שימו לב, האות א' יש לה שתי רגליים, האות ב' בסיס רחב, האות ג' שתי רגליים, ואז שמגיעים לאות דלת יש רגל אחת, רגל אחת שיכולה ליפול כל רגע, ולכן היא זקוקה לעזרה. זה אנשים שזקוקים לחברה, אנשים שלא טוב שיהיו לבד, הם חייבים להיות בחברה, הם צריכים להיות רבותיי קרובים לאנשים אחרים, ולא להתבייש לעזר באנשים אחרים רבותיי. הגימל הרגל שלה הולכת קדימה, גימל דלת גומל דלים. ולמה הגימל הרגל שלה הולכת קדימה? במילה חסד יש חס דלת, הם חסים על הדל. מי שחס על הדל, השם נותן לו שפע כפל כפליים. וגם הדלת, אתם צריכים לדעת לקבל, לא רק להתבייש, אל תתביישו, תהיו אנשים שיודעים גם לקבל. דלת זה כמו דלת, שנפתחת החוצה ופנימה. זה אנשים שמאוד אוהבים אותם, אתם יודעים להעניק מעצמכם, ואתם גם יודעים להקשיב. אם באמת תיישמו את הכלל הזה, ותקשיבו טוב לאחרים, ואל תנעלו דלת בפני אחרים, יהיה לכם שפע וברכה מרובה עד בלי די. אני מבטיח לכם, בשם גדולי ישראל, האות דלת רבותיי היא אות מבורכת. כל אחד מכם קיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא. אני יודע, גם לי יש בשם את האות דלת, רביד. קוראים לי רביד אדיר, יש לי פעמיים את האות דלת. אז למדתי טוב את האות דלת. האות דלת, רבותיי, כל מי שיש לו בשם את האות דלת, קיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא. אם הוא ידע להעריך את המתנה, אז הייתי שער. ואם לא, לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח לנו קצת שפע, כדי שנעריך את מה שהיה לנו. מתי מעריכים את אבא ואמא? כשחס ושלום מאבדים אותם. מתי אדם מעריך את היד שלו? אני קיבלתי מכה ביד, שברתי את המרפק. רק אז התחלתי להבין מה זה יד. שזה המנוף הכי משוכלל בעולם, לא צריך לשמן אותו. כמה הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, שהוא נתן לנו בריאות וידיים, ועיניים ושיניים וידיים ורגליים, עשיר השתבות, עיניים, שיניים, ידיים ורגליים. כמה צריך להעריך את מה שיש, להעריך את הבריאות. יהיה רצון שנזכה להעריך את הבריאות. אני זוכר שהרופא אמר לי, אתה לא תצליח להגיע עם היד שלך לכתף. היום אני מצליח להגיע, סתם. היום אני מצליח להגיע לכתף, אבל תבינו, הרופא אמר שאני לא אצליח. אמרתי לו, לא אתה קובע. אם אדם מעריך ומאמין באמונה שלמה, הקדוש ברוך הוא יעזור לו. הנה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא ריפא אותי ברפואה שלמה. יהיה רצון שנזכה להעריך, ושהקדוש ברוך הוא יברך אתכם וירפא אתכם, ובבנים יקוים הפסוק, רפאני השם וירפא, ובבנות יקוים הפסוק, אל נא רפא נא לה, אל נא רפא נא לה, ומנשים באוהל תבורך. מכירים אנשים שיש להם בשם תאות ד', שלחו להם את הסרטון הזה, כדי שהם יבינו כמה הם מבורכים. דלי, כשדולים מים בדלי אפשר גם לשפוך דלות, ואפשר לדלות שפע. יהי רצון שתמיד תהיו מהנותנים ולא רק מהמקבלים.